מה קורה ישראלים? דרגון בול סופר, פרק 83 יצא, בואו נתחיל. טוב ישראלים, אז אחרי שהפרק של 83 יצא ביום ראשון ומוצא שבת באנגלית, כמתה שעשינו גם את הלייב, דרך אגב הולך להיות לייב נוסף השבוע או שבוע הבא, אני אגיד לכם בדיוק. יכול מאוד להיות שזה יהיה יום רביעי, יכול מאוד להיות שזה יהיה מוצא שבת, אני כבר אגיד לכם את זה, אני אודיע לכולכם. אבל אחרי שראינו בפרק הקודם את גוקו נלחם נגד טופו, שגוקו הראה לנו כוח אדיר, וגם טופו ראינו שיש לו כוח אדיר ועצום במיוחד. גוקו הפך לסופר סאיה בלו עם הקיוקן, והופסקה המלחמה. הגרנד פרינס הפסיק את המלחמה בטענה שיכול להיות שמישהו ייהרג, וזה לא כדאי להמשיך את המלחמה. אז בואו נמשיך עכשיו לפרק הנוכחי. אז ראינו שקוראים לפרק הקבוצה המייצגת של יקום 7, מי הם העשירייה החזקה ביותר. כמובן אנחנו כבר יודעים מי הם העשירייה, כי ראינו בפתיח של הסדרה מי הם העשירייה, והפרק מתחיל בזה שהם חוזרים לוחמי עזים מהקרב, ובירוס וכולי, ורואים את צ'יצ'י שמה, והם מבקשים לאכול, וצ'יצ'י פשוט נותנת להם לאכול, לכולם. בירוס אומר בטענה שיכול להיות שזו הארוחה האחרונה שלו, אז הוא רוצה לאכול. אנחנו רואים את וג'יטה, וג'יטה מאוד מאוד השתנה בדרגון בול סופר, ופה זו ההוכחה הגדולה ביותר שווג'יטה הוא בן אדם שונה לחלוטין ממה שהוא היה בדרגון בול זי, בפרט מה שהוא היה בדרגון בול זי בהתחלה, שאיך שהוא הגיע לכדור הארץ. אנחנו רואים את וג'יטה הרבה יותר רך, הרבה יותר מבין, הרבה יותר מתחשב, במיוחד באשתו, למרות כל הכסחים שיש ביניהם. אז וג'יטה מחכה ומסתכל על בורמה שהוא בעצם דואג לה, הוא דואג לה שלא יקרה כלום לילד. למרות שהיא לקחה לו את חדר אימונים, זה לא נראה לי כל כך מזיז לו, הוא סתם משחק אותה חיצונית כביכול כאילו הוא קשיח, אבל זה לא תמיד מזיז לו. אז אחרי שראינו את וג'יטה, הוא אומר פה ככה. זה בכלל בסדר בשביל לעזור כל כך הרבה. שימו לב לדאגה האדירה שיש פה לווג'יטה, לתינוק וכולי, איזה שינוי עצום. ואם אתם זוכרים, הוא ויתר על להתאמן בשביל זה. אז בואו נמשיך הלאה, לא להתעכב. אחרי שאנחנו רואים אותם אוכלים, שואל, הסופרים קאיו שואל אותו ככה, תגידו, לא כדאי שנבחר קודם את המתחרים? אומר בירוס, אין לי בעיה שתבחר מה שאתה רוצה, העיקר תבחר לחומים שיכולים לנצח, ומסתכל עליו בעין כועסת וזעומה, שהוא יבחר לוחמים שהם חזקים. ושימו לב מה הוא אומר, איבדנו את כוכב סלט, כוכב וג'יטה, כוכב נמק ועוד. עכשיו מישהו לא זוכר, אם אני זוכר נכון, כוכב סלט זה בכלל כוכב של יקום 6, זה כוכב וג'יטה רק של יקום 6, שיש שם סייאנים. אז אני לא יודע איך יכול להיות שהוא אומר שאיבדנו את כוכב סלט, אני לא יודע בדיוק איך זה, תרשמו לי למטה מה אתם חושבים, אם יכול להיות שהחסרתי פה איזשהו נתון, אבל כוכב סלט ממה שאני זוכר זה רק ביקום 6, זה בעצם כוכב וג'יטה של יקום 6, ממה שאני זוכר. אומר פה ככה, אנחנו לא בוחנים אותם לפי רמות כוח. הנה התשובה לשאלה שכולנו חיכינו לה, לשאלה האם הדירוג הזה הכוונה בכוח או בעצם באיכות חיים. התשובה היא באיכות חיים. אני זוכר שאמרתי לכם שבספרדית רשום שזה בכוח, למרות שזה מדויק יותר, אבל לא, מדובר פה באיכות חיים. וגם אמרתי את זה בלייב, אם אני לא טועה, שיכול להיות שטעיתי, כי נראה לי אם נראה יש הרבה הוכחות שמדובר באיכות חיים, והנה אנחנו מקבלים את התשובה שמדובר פה באמת באיכות חיים ולא ברמות כוח. אז זה באמת תשובה שחיכינו הרבה זמן לראות במה מדובר. אז זה לא אומר שהיקומים האחרים הרבה יותר חזקים, אבל זה לא אומר גם שהם חלשים, כי גם אם כל היקום, נגיד וזה מדובר על רמות כוח, גם אם כל היקום הוא רמה 2 או מינוס 4, את מי זה מעניין, יכול להיות שהלוחמים הכי חזקים שלהם הם ברמות 10, זה לא קשור, זה סתם בסוגריים. אז עכשיו 8 יקומים התחרו בטורניר, לא כל ה-12, 4 נוספים פטורים. עכשיו, זה שהם פטורים, אמרתי אולי יכול להיות שהם יכולים להילחם, אבל בשביל הכיף, יכול להיות שהם יכולים להילחם בשביל הכיף, אבל לא, הם פטורים, ולכן יהיו 80 לוחמים, 80 לחמים חברים, 80 לוחמים בבת אחת, זה פשוט המון. אז אומר לך הקאיו הקשיש שזה הסיכויים שלהם לנצח הם רק 12.5%. 12.5%. אז שואל את בירוס, מה נעשה עכשיו? את מי נלך לקחת? סליחה, לא בירוס, זה גוהן. שואל את מי ניקח עכשיו? אז אפשר להגיד, כמו שהם אמרו פה, קודם כל יש את שלושתם מכדור הארץ, ואפשר לקחת את הלוחמים מכדור הארץ. קודם כל זה לוחמים מתחרות הרעבה של זנצ'אן, ואחר כך אפשר לקחת את שאר הלוחמים. עכשיו זה הקטע מצחיק שגוקו הפסיק לאכול וצעק מונקה. אפשר לקחת את מונקה, אם אתם זוכרים מונקה זה הבחור הוורוד הקטנצ'יק הזה שהיה חזק כביכול במרכאות, שהוא בעצם חלשלוש, וכל פעם שהוא מפחד הוא נקפא או קופא במקום, וזה נראה כאילו יש לו יכולות על של מדיטציה למרות כל הסכנה והבלגן מסביב, אבל הוא צועק מונקה ובירוס נכנס להפתעה ולהלם,
ואומר לו, מונוקה לא יכול להשתתף. וגוקו חושד ואומר לו, אבל איך, עוד לא אמרת לו? אומר בירוס, אמרתי לו בסוד, והוא מתעצבן. ואז בירוס אומר לו, אולי תגלו כבר את האמת. אומר לו בירוס, אי אפשר לגלות לאמת. אם גוקו יגלה שמונוקה לא באמת חזק, הוא יזלזל כביכול. הוא לא ייתן את הכל, ככה בירוס חושב שהוא לא ייתן כל כולו. ופה הקטע המגניב, גוקו קורא לו גואן לבוא, והם עושים סוג של מדיטציית קרב. הם חושבים אחד עם השני, יושבים וחושבים, ומתארים את הקרב בדמיון שלהם, כביכול גוקו הוא קרירין, או שגואן הוא קרירין, והשני זה לבנדר הזה. והם רואים שקרירין הולך להפסיד, אבל גוקו הוא לא בלחץ. גוקו אומר שקרירין יהיה בסדר, ופה זה קטע חשוב שצריך מאוד להזכיר. איך יכול להיות שמאסטר רושי, טישנהן וקרירין משתתפים בתחרות באמת? איך זה יכול להיות? אי אפשר לקחת אנשים אחרים? אז באמת צריך להבין באמת שהתחרות הזאת זה לא כוח בלבד. זה גם עונה לתשובה של השאלה הבאה שאני עוד מעט נשאל, שבעצם הוא שאל, סופרין קאיו. אז באמת איך יכול להיות? איך יכול להיות שמישהו כמו מאסטר רושי, שהוא חלש, מאוד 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 חלש ביחס לכל השאר, הוא לא מתקרב לאחוז מכוחו של גוקו. גוקו פשוט עקף אותו באינספור עוצמות. גוקו, אל תשכחו, תיקחו את כל הסאגות מדרגון בול עד דרגון בול סופר, כמה גוקו עבר, ומאסטר רושי לא התאמן, לא עשה כלום כמעט. למרות שהוא חזק, אולי הגזמתי עם אחוז. איך יכול להיות שהוא נמצא בקרב? כי באמת הקרב זה לא כוח נטו, הקרב זה גם טקטיקות, ומי שזוכר, למאסטר רושי, רציתי לעשות את הסרטון אבל לא עשיתי, למאסטר רושי יש יכולות מדהימות, הוא יכול להפנט את היריב שלו, הוא יכול לגרום ליריב שלו לעשות מה שהוא רוצה, מי שזוכר את זה בדרגון בול, הוא יכול לעשות את טכניקת המפובה, יש לו טכניקות שהוא יכול להשתמש בהן שמאוד יעזרו לו, כי מי שעף מהזירה נפסל. אז זה למה גם חלשים יכולים להיות, וזה מה שבהמשך הוא כותב, מה לגבי טרנקס וגוטן, האם יכולים גם כן להשתתף? אז הוא אומר פה, תשמעו, זה לא, למרות שהם חזקים, טרנקס וגוטן, אז אנחנו רואים באמת שלא קשור לגיל, גיל אפשר להיכנס לתחרות, גם אם הם קטנים. כל הבעיה היא שזה לא רק כוח נטו, הם לא מספיק מנוסים, והם פשוט ישרים מדי. עכשיו, אנחנו רואים פה שהם מדברים על אנדרואיד 18 ועל אנדרואיד 17. עכשיו, צריך לשאול איפה אנדרואיד 17. אז אמרנו, מי שזוכר בפעם האחרונה אנדרואיד 17 בדרגון בול זי הביא את הכוח לגוקו כשהוא היה על הכוכב של הקאיו, ושהוא נלחם נגד קידפו, אז הראו את אנדרואיד 17 נותן את הכוח שלו לגוקו, פשוט מרים את הידיים לשמיים, אז הוא קיים. ומה אנחנו רואים? הם פשוט שונו ברמה התאית להיות סופר אנושיים, זה לא אנדרואידים 100%, זה לא כמו אנדרואיד 16 שכולו רובוט, אנדרואיד 17 ו18 הוא אומר שהם פשוט שונו ברמה התאית להיות סופר אנושיים. עכשיו תשאלו, איך יכול להיות בדרגון בול זי? ראינו שקרירין ביקש מהשנרון שיהפוך אותה לאישה רגילה, את אנדרואיד 18. זה שהוא ביקש את זה לא אומר שהיא לא הייתה אנושית. יכול שהייתה אנושית, אבל הם שינו את התאים שלהם להיות אנדרואידים. וכשהם שינו את התאים שלהם להיות אנדרואידים, היא כבר לא יכולה להיכנס להיריון, לא יכולה להוליד ילדים, אז הוא ביקש שיהיה לה רחם, תהיה אנושית ותוכלו להתחתן. ועכשיו בירוס מעמיד פנים שהוא לא שמע את זה, למה? כי אסור שיהיה טריקים כאלה. אסור שיהיה מישהו ששינו לו התאים בשביל שיהיה יותר חזק. אז הוא אומר, מה אכפת לי, העיקר הם חזקים, וזהו. ופה אנחנו רואים את אחד היכולות של וויס, למרות שאמרנו שהוא... לא למרות שאמרנו, אבל הוא מלאך, הוא יוצר. אז יש לו יכולות מיוחדות, הוא יכול לקחת את התינוק הזה וישר להוליד אותו, ובורבה מבסוטית, ויש לה לדק עלה, ממש נס משמיים. וג'יטה שוב פעם משחק אותה קשוח. אהבתי את זה שהוא הפך לסופר סאיה בלו, ועוד פעם הפך לרגיל, ועוד פעם הפך לסופר סאיה בלו כשהוא התעצבן. זה מגניב לראות אותם בסופר סאיה בלו עם בגדים רגילים, בלי שהם בבגדי הלוחמה שלהם, זה מאוד אהבתי את זה. וזה הדברים העיקריים, חברים. זה הדברים העיקריים. ואיך קוראים לה? פה בעברית רשום ברה, אבל זה בורה. זה נשמע בולה כזה. בהתחלה חשבתי כשראיתי את זה באנגלית חשבתי מדובר בבולה, עם למד. אבל רואים פה ברה, אז זה נשמע כזה בורה. זה לא ברה, זה בורה כזה. אבל שם נחמד. ידעתי שזה יהיה בת, אמרתי לכם שזה יהיה בת. הייתה לי תחושה שזה יהיה בת. הייתי מעדיף שזה יהיה בן. מישהו כמו טרנקס. אבל זה לא מסדר כל כך עם הסדרה. אבל יפה, גם בת נחמדה. ובפרק הבא רואים שקרירין מתאמן עם גואן. קרירין מתאמן עם גואן, וגואן די מופתע מהכוח של קרירין. למה הם מתאמנים יום לפני? למה הם לא הולכים לחדר אחר, או שוויס ייקח אותם למימד זמן הזה שהוא אימן את גוקו וג'יטה לבוא לסופר סאיה בלו? למה הוא לוקח אותם לשם כדי להתאמן? כי אין להם כל כך הרבה זמן. תראו את גוקו עם משקפי שמש, אני לא יודע מה הוא עושה, הוא צריך ללכת להתאמן כבר. לא יודע מה הוא עושה פה, מעניין אותי לראות מה יהיה בפרקים הבאים. נשאר 39 שעות, כלומר כל הפרק הזה כביכול זה שעה בממד זמן של הסדרה. אז
לא לקחת את הסדרה יותר מדי לפרטים, פרטי פרטים, כי זה לא נכון תמיד לקחת, זה לא תמיד נכון לקחת את הסדרה לפרטי פרטים. וזהו, אז באמת מעניין מה הולך להיות, איך גוקו הולך להשתלב, עם הקרב הזה, איך הוא הולך להשתלב עם הטורניר, מה הולך לעשות עד שהטורניר יתחיל. מעניין מאוד לראות את גוקו, הוא נראה די רגוע יחסית לאחד שנלחם נגד השני הכי חזק ביקום, 11, והוא לא נראה יותר מדי דואג, וזה קצת מלחיץ. למה הוא לא דואג? הוא צריך להתאמן, הוא צריך להראות כוח. יכול להיות שהוא סומך על גואן עוד פעם, כמו שראינו בדרגון בול זי, לא נראה לי. אבל את זה נחכה, יכול להיות שכן בעצם, כי הוא הביא כמה רמזים שהוא סומך על גואן. אבל נחכה ונראה. אז זה הזכיר חברים, פרק 83. נראה אתכם פעם הבאה, נעשה לייב עוד מעט, אני אגיד, לא עוד מעט, כאילו בימים הקרובים אני אעשה לייב, אני אודיע לכם אם אני אעשה לייב, אני אעלה סרטון שאני עושה לייב. אתם תדעו חברים, אז תמשיכו להיות ישראלים, נראה אתכם הפעם הבאה, יאללה ביי.